וזהו. צד שני, זהו הריס. הריס, צילו וורקמן. וורקמן חייב לזרוק. עושה זאת ווילי וורקמן לשלוש. קריס ג'ונסון לא נוגע בכדור, אבל הוא השחקן הכי חשוב במשחק ההתקפה, כי באר שבע מנסה לעזור לווייס ששומר עליו בפנים. אז מתכווצת, מתכווצת ו... וזהו, מגיע לעזור, שניים קופצים על הריס. דזהו, קח את זה לבד? לא, מעדיף את מיילס, החלטה טובה של דזהו. האיש עם מה שעושה ככה עם היד, קרמלון. כן, קרמלון. הנה ווייס עם החטיפה, מגיב החסימה. התעופף כדי לעצור את ספנסר ווייס. בורדיון נותן את זה לדזהו, וגריפין מנסה לעצור אותו. נגיד שהקצב הזה גם לא מושפע מקהל, הקהל פה מדליק את הכל. מאיבוד הכדור הזה כאן, עד ההתעופפות האדירה הזאת של מגי. אני לעולם לא צריך להבין קלה שלא עולה מהקהל. מסגב, עם החדירה לתוך הצבע, מסגב, סל ועבירה. הלאה לגריפין. אי אפשר לנתק את המהלך הזה מהשלשה לפני כן של הזה המיילס. כאן על ליג מסגב, כבר השחקנים צריכים להיות מודעים לדברים. מסגב. למיילס, נימה לג'ונסון, מקפיץ את בל שלא יכול לעשות עבירה. פשוט יפה, מרימים את השחקן הנכון לפיק אנד רול. פה עם השריקה. אבל הנה כאן, הגלגול הזה של קריס ג'ונסון. קבלת ההחלטה של באר שבע פיק אנד רול מושפט. מוריד את הפיגור של באר שבע ל-4. 7 שניות, 6 עשיריות, כדור לפניני, נותן למסגב. מיילס מבין בפינה, מיילס לשלשה כדי לסגור את המחצית. יש לו שלשה, יש גם עבירה. זו מתפרצת מגן עדן. פנימי כאן נועל את נטע סגל כאילו שהוא עושה מהלך פוסט. זה המהלך כאן. אתה יודע, יש מתרגלים special situations, כל מיני תרגלים מיוחדים לסוף משחק, סוף רבע, סוף חצי. אני לא יודע כמה זה תרגיל מסודר של חולון, אבל אני יודע שמה שפנימי עשה עכשיו זו גאונות. שלוש שניות. הריס. זה לקח את בל פנימה. הריס בעצמול. הרבה יותר אגרסיבי בתחילת המחצית הזו, סי.ג'י הריס רוצה לפצות. 8 שניות על שון הזריקות. מיילס. מיילס עובר את ג'יס. כמעט הסביר. כמעט. נראה מהלך אחרות שכון, ראית הנה וורקמן כאילו מייצר פיק אנד רול, ואז יורד לחסימת עומק למיילס. קוראים לזה ויר, אוקיי? פניני רואה את נטע סגל עליו, מיד מתחיל את החפירה. והנה וורקמן, את זה הוא כבר לא יחתיא. אם ראינו פוסט-אפ של פניני על קו החצי. ווייס. עכשיו וורי. הסירה לא מספיק טובה, הריס מיירט אותה והריס. וכאן הריס יודע מהי זווית המסירה, צופה את זווית המסירה ומעלה את חולון לפלוס 7.